תוקפנות מסוג זה. וחוץ מזה, יש גם הרבה נשק בידי ישראלים יהודים, וגם הם יצאו בלית ברירה כמובן להגן על עצמם. האם לא חושב שזה דבר מלחמת אזרחים ממש? בוודאי שזה עלול להיות. הנשק שמצוי בידי אזרחים יהודים הוא יחסית קטן באופן משמעותי לנשק הלא חוקי בידי ערבים. אבל אתה יודע מה? בוא נעזוב את הנשקים בצד. מספיק שערביי ישראל מחליטים לעשות דממה מבחינת תעסוקתית. הם לא מגיעים לבתי החולים, הם לא מגיעים למסעיות שהם לקחו, הם אגב זכו במכרזים של הובלת הטנקים. נכון. הם זכו במכרזים של הובלת הטנקים. אתה יכול להסביר את האבילות הזו, ומוטי, אתה מוזמן להצטרף. העניין, אני מודע לעניין של המכרזים של חברות האוטובוסים שצריכים להוביל את הצבא. האבילות הזאת נובעת מתוך ניסיון לראות את הצד השני מהעיניים התרבותיות שלנו. אנחנו מאמינים... המכרזים זה... לא, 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 אוקיי. אנחנו לא משערים, אנחנו לא חושבים על זה שהם ישתמשו בזה יום אחד נגדנו. אנחנו מאמינים שהם חפצי שלום, כמו שאנחנו חפצי שלום. אנחנו לא מבינים שבתרבות שלהם, האלימות או השימוש בנשק זה חלק... מבחינתם, תרבותי, והוא... תזכור שלי יש בעיה עם שלהם. אני מדבר על אלה שהם אכן נוטלים חלק ויתלו חלק בפעולות נגד... אתה לא יכול להתחמק מזה. נכון. מוטי. תראה, את השיעור שלי אני קיבלתי מנהג ערבי של אוטובוס, שפעם נסעתי איתו באיזשהו סיור בצפון, הוא מספר לי שהוא עובד בחברת אוטובוסים שמסיעה יחידות צבאיות לפעולות מיוחדות. לפעולות מיוחדות. אני רוצה להבין, ערבי מספר לך, רגע, ערבי נדגיש את הדברים, ואני רוצה להיות בטוח שהבנתי, כן. ערבי מספר לך שהוא חלק ממערך של הסעת חיילים לפעולות, גם אני לא יודע עליהן? כן, כי צהל הפריט את נושא ההסעות, ולקח שירותי חברות, ולא תמיד יודע מי נוהג. הוא יודע מי בא לחברה, אבל הוא לא יודע מי נוהג באוטובוס. והוא מספר לי לכל מיני אתרים שהוא לוקח חיילים שהם יוצאים לפעולות מיוחדות. נו, מה עוד אתה צריך? אני מעלה את החשש הגדול לא רק מזה שיורים עליי, אלא פה תפרוץ מלחמת אזרחים על כל מה שזה אומר, וירון קצת הסתייג מזה דעתך, מוטי? תראה, בוא אני אגיד לך, דובר אחרי שומר חומות על כך שיקום משמר אזרחי או משמר לאומי. עד היום שר ביטחון פנים תקע את זה. הוא אמר, אם יהיה כזה כוח, מיליציוני כזה, הוא יתבסס על המילואים של משמר הגבול. לא אזרחים כמוני שיש להם רישיון לנשק, או אני חושב שגם לירון יש רישיון לנשק, שיכולים לצאת בכל רגע לצומת הקרוב בשביל לשמור עליו. זה מה שהיה צריך להיות בכל עיר, בכל כפר, בכל מושב, בכל קיבוץ, קבוצת כוננות, שיש לה תפקיד מסוים, שכן, מורד עליה מגבוה, והיא יודעת שברגע שמשודרת איזושהי סיסמה ברדיו, הם תופסים את הכלי נשק ורצים לעשות מה שהם צריכים לעשות. למשטרה אין יכולת להגיע לכל המדינה בכל רגע, לצבא גם כן אין את האפשרות הזאת, רק מי שגר באותו מקומות יכול לעשות את זה, ועומר בר לב תקע את היוזמה הזאת. טוב, אני לסיום רוצה אני רוצה לסיום להעלות בפניכם שתי שאלות, ברשותכם, תכרחו אותם ביחד, לוחצים עליי לסיים. שאלה אחת, האם הצעה ששמעתי מפי אחד מהקולגות שלכם, שהגיע הזמן להכריז על משטר צבאי בנגב, בטריטוריה הבדואית, ולסגור את הטריטוריה מכל כיוון, משטר צבאי כמו ב-1949, ולעבור בית בית, אוהל אוהל, מערה מערה, לסרוק את כל השטח ולשלוף משם החוצה במשך תקופה ארוכה את הנשק, וגם את מי שצריך לרגל להשתתפות באירועים כאלה ואחרים להעמיד לדין, ואחר כך גם לפתור את הבעיות של ההתנחלות הגדולה של הבדואים בנגב. תגובתכם, מי מתחיל? אני... אז ככה, פעם תמיד ערבי אמר לי שלכל אחד שיש לו נשק, יש לו שני כלי נשק. האחד תקין, יורה, הוא קבור בכלל בשדה, בגינה, במקום שאף אחד לא יודע איפה, רק הוא יודע איפה זה קבור. השני לא תקין, והוא נמצא אצלו במיטה מתחת למזרון. כדי שיתפסו אותו. לא תקין. אותו יחפשו, אותו ימצאו, והוא בסדר, מצאו ולקחו לו. נו, אבל מה נשאר לו?
התקין שנמצא בשדה באיזשהו מקום ששם אף אחד לא יודע איפה הוא ואף אחד לא יודע איפה לחפש. מה דעתך על הרעיון של בכל זאת לסגור לתקופת מה במעין משטר צבאי כמו פעם ולנקות את השטח כמה שאפשר? מחליף את בגץ. ירון? אני לא בטוח שצריך להכריז על איזשהו משטר צבאי ולסגור. אני פשוט חושב שצריך שמשטרת ישראל להעצים אותה, גם אם זה אומר בכוחות מילואים זמניים, ולהיכנס למבצע משולב, מודיעיני ואופרטיבי, בתוך האזור הזה, ופעולה ארוכה ומתמשכת, כמו אחרי חומת מגן. זה יפתור את הבעיה שאתה חרד ממנה, הבעיה של מלחמה פנימית? זה יפתור בעיה אחת. זה לא יפתור את זה שהאוכלוסייה הבדואית, שהיא אוכלוסייה, הרי הבדואים תמיד נתפסים כנודדים, הם פתאום הפכו להיות אוכלוסייה טריטוריאלית שמחזיקה בשלטים מהים לנהר, כן, מתי בדואי דורש שטח. אבל אז את הלאומנות זה לא יפתור, אבל זה יפתור את היכולת שלו להביע את הלאומנות הזאת בדרכים אלימות. אני מבקש מכם לסיום, כל אחד מכם, היות ואנחנו פה נביאי זעם בחורבן, אני מבקש איזושהי נבואת נחמה, משפט נחמתי, חיובי. ירון, נתחיל איתך, אחר כך מוטי. טוב, קודם כל אני לא מנבא פה משהו, אני רק מתאר מצב. המציאות היא כזאת. אוקיי, בסדר. ואני חושב שפשוט הפתרון יבוא כשאנחנו נחליט, וזה נכון כמעט לכל סוג של מערכה. נחליט ש? שאנחנו יוזמים ולא מגיבים. אנחנו לא צריכים לחכות שהנגב כבר לא יאפשר לנו לנסוע בכל הצירים, אלא להגיב. כשאנחנו נחליט לפעול ולהגיב, אז אנחנו נמצא את עצמנו במציאות טובה יותר. דוקטור קדר. דבר ראשון, לסדר כמה דברים בבית המשפט הגבוה לצדק או בית המשפט העליון. מכיוון שכל מה שאנחנו רוצות לא יעשה בפקודת בית המשפט. למה? כי זה לא דמוקרטי וזה לא יפה. וזה לא מתאים לאג'נדה של בגץ. זה דבר ראשון. דבר שני, כדי שזה יקרה, צריך גם לסדר את הכנסת כדי שתוכל לתפקד. הפעם אני רוצה לשוחח איתך על המשולש ובדי ערה. כל אורך הכביש 6. האם לא הגיע הזמן, על פי רעיון שהפרופסור ארנון סופר הציע מזמן מאוד, להעביר את הגבול בגב של הפלסטינים שיושבים, הערבים שיושבים שם, לא להזיז אותם מבתיהם חלילה וחס. ושיהיו אזרחי פלסטין. חס ושלום, תכף אני אגיב ברצינות, אבל... לא, הייתה שאלה מאוד רצינית, אני מודיע לך. אבל בהתחלה אתה בעצם אומר לי, אתה, אוזי, שאתה נוסע לראות את אמא שלך במושב היוגב, אז תיסע דרך ואדי מילק. אבל... אבל ככה זה היה בקום המדינה. ואדי ערה לא היה על פי התוכנית אצלנו. אז לא בדיוק, נכון. מה שקרה זה שהעיראקים, המסע ומתן הכי מסובך של 49 היה עם הירדנים. למה? הוא היה גבול נורא ארוך, נורא מפותל, המון יישובים של ערבים, המון הגיעה לארץ ישראל של תוכנית החלוקה, המדינה של תוכנית החלוקה, ונוסף לזה, מי השתתף במלחמה? העיראקים. מההפוגה בעצם הפסיקה המלחמה, זאת אומרת, כבר ב-47 הפסיקה המלחמה עם ירדן, העיראקים נסוגו כמה חודשים לפני כן. ואז יש מסע ומתן עם הירדן. בדיוק, ואז ב-49... בראשות דודך משה דיין. נכון, התחיל המסע ומתן עם הירדנים, כאילו ברודוס, אבל הירדנים שלחו נציגים מאוד חלשים, אז הרוב היה עם שליחים של המלך, ומשה דיין היה מפקד של ירושלים, אז כבר היה לו... היסטוריה של ושיח. הסדרים בירושלים. בוא נחזור לוואדי מילק. עכשיו, לוואדי ערה. כן, מה שקרה שם, זה שהירדנים רצו את זה בהתחלה ואמרו, אנחנו ניתן לכם את זה, אבל תיתנו לנו את הנגב. בנגב. את דרום הנגב, ואז עשינו את מבצע עובדה לאילת כדי שיהיה ברור. ודרום הר חברון, הם שם כמה דברים על השולחן. בסופו של דבר, הירדנים ויתרו, אבל אחרי שחתמו את ההסכם... ויתרו על מה? על מה שנקרא המשולש. המשולש, לא, ווואדי ערה. אבל אחרי שהם עשו את זה, הם לא קיימו את זה. זאת אומרת, במאי הם עוד לא קיימו את זה. ואז תוכנן הסכמים מבצע... הסכמים צריך לקיים, אני לא מבין כן, אותך. תוכנן מבצע לשחרור ווואדי ערה, לפתוח את ווואדי ערה. קראו לו קיצור דרך למבצע הזה, אבל כמה ימים לפני שהוא התבצע, במאי 49, הירדנים אכן ויתרו, ומאז זה הקו שלנו, עד מתי? עד 67. אז אולי אפשר לוותר על השטחים האלה היום? אני חס וחלילה. למה? קודם כל, למי אתה מוותר על מה בדיוק? 3/4 מיליון אנשים שחלקם הלא מועט, מתנגד למדינה, להוויה של היהודים במדינת ישראל, רב ומתקוטט איתנו,
יוצאים מהם פעולות של מחבלים למיניהם ולסוגיהם. אתם רוצים להיות פלסטינים? תהיו פלסטינים, אין לי בעיה עם זה. נעביר את הגבול בגב, אני לא אפנה אדם אחד מביתו. אבל הגבול יהיה בגב, תהיו אזרחים של מה של פלסטין היום. זה ממש לתוך הלב של ישראל. אנחנו כבר עשינו כמה דברים כאלה. מה הלב של ישראל? לא הבנתי, מה זה הלב של ישראל? הלב, זה מרכז ישראל. אתה יודע, ברצועת החוף הזאת יש 70% מהאוכלוסייה הישראלית, 80% מהתעשייה הישראלית. כבר היום זה עובר בין קלקיליה לכפר סבא, יש איזה מסדרון של איזה 1,200 מטר שעוברים שם, כביש 6, צינור המוביל לנגב, קו המתח הגבוה לצפון. גם הוא עובר שם? כן, הכל באזור הקטן הזה, ולכן הצער הזה, ולכן אני חושב לא רק שלא צריך לוותר, אלא שצריך לקבע את הגבול על הירדן. למה גבול על הירדן? סיבה מאוד פשוטה. קודם כל היסטורית, שם נכנסנו. בית, היום בדיוק מציינים 102 שנה לוועידה שנקראה ועידת סן רמו. ובסן רמו הייתה החלטה שהאום אימץ אותה, שמאמצים את תוכנית בלפור, וכל ארץ ישראל היא של היהודים. דרך אגב, אז הם דיברו אפילו על חלקים בעבר הירדן. אבל גם אם נסתפק מהירדן עד הים התיכון, זה הצערה משפטית שנותנת לך את זה. אבל למה אנחנו צריכים את זה? צריכים את זה גם בגלל שב-2048 נהיה פה, בישראל, 20 מיליון אזרחים, מתוכם 15 מיליון יהודים. אז גם העניין הדמוגרפי נבלם, יהיו פה יותר יהודים מה שיש היום בכל כן. העולם ביחד, והם צריכים מקום, הם צריכים אינפרסטרקצ'ר, תשתיות, רגע, וביטחונית. הירדן מאפשר, א', עומק אסטרטגי מינימלי, 40 מייל, דבר שני, קו נגד איום חיצוני, אותם עיראקים שאנחנו זוכרים מלחמת השחרור, ודבר אחרון, מלחמה בטרור. לכן אנחנו צריכים כל סנטימטר פה. אנחנו חיים תחת קונספציה כשכבר מתקיימת אצלנו שנים רבות, שבה על פיה או לפחות אנחנו יכולים לקנות שקט בכסף או במחוות או בפשרות. גם את זה הצד השני מנצל לרעה בכל רגע נתון שהוא יכול. אנחנו חייבים להיות חד משמעיים, ואנחנו חייבים להפנות לזה את הכוחות המתאימים, כי הניסיון לבוא ולהגיד שהמשטרה תטפל בזה, או הצבא יטפל בזה, זה בריחה מלקחת אחריות. המשטרה זה לא תפקידה, היא לא יכולה לנהל קרב מחלקתי, והצבא לא צריך להתעסק בנושאים אזרחיים. זה בדיוק הדבר שבשלמו, או לשמו, היה צריך לקום המשמר הלאומי. דרך אגב, אלעזר, אני אגלה לך סוד שאף אחד לא ישמע. הוא גלנה. כבר היה לשולחן למעלה מלפני 20 שנה. הנושא הזה היה לשולחן לפני למעלה מ-20 שנה. אלוף פיקוד העורף דאז, אני לא רוצה להיכנס לשמות, שם את זה על השולחן, זה כבר היה מוכן. אתה יודע על מה זה נפל? על מה? על פוליטיקה. לאיזה משרד יהיה שייך המשמר הלאומי. על זה נפל. אתה יודע מה אמר להם אותו אלוף פיקוד? אמר מה? להם, אולי הכי טוב לשים את זה במשרד הדתות, כי אם זה לא יהיה קיים, אז באמת רק אלוהים יכול לעזור לנו. טוב, אני רוצה לעבור לג'נין וליום שישי האחרון. שמועות רצות הגיעו גם אליי, תאמר לי מה אתה יודע, שהיה שם מחדל לא פשוט בכך שנתנו לחיילים להיות בשטח, להילחם, ללא חיפוי, ללא כוחות עזר, וכך הם היו במשך שעות רבות ארוכות, וניתן היה למנוע את מה שהתרחש שם. נהדר, שאלה בדיוק במקום, כי היא מעידה על שני דברים. ראשית, על זה שאנחנו לא יוזמים, אנחנו נגררים. זה היה אירוע שהוא תוצאה של גרירה. כלומר, תסביר, הגיע לכאורה איזשהו מידע, הגיע איזשהו מידע התרעתי על זה שיכול להיות שיש שם מישהו שעלול להוציא לפועל איזה פיגוע, ואנחנו מיד רצנו לשם כדי לנסות לסכל את הפיגוע הזה. זה לא יוזמה, זה תגובה. נגררנו לזה. אם היינו מתכננים את זה, והיינו עושים את זה מראש, בלי לחכות לכל מיני התראות, אלא לפעול אל מול הכוונות, הרי ברור לך, כמו בחומת מגן, היינו מגיעים לג'נין עם מלא כוחות, עם מימד הגובה, עם מטוסים, עם מטוסים זהירים ללא טייסים, מה שנקרא מזלטים או מלטים. ככה מתכוננים למבצע, אבל כשאתה רץ מהר לכבות שריפה, אתה לוקח בחשבון שיכול להיות שתקבל קביעה. ואחרי שכבר רצת לשם,
רגע חברים, רגע, עצרו. אולי נראה איזה טיל לתוך הבית לפני שאנחנו נכנסים, אולי נעשה משהו שיקטין את הסיכון של האנשים שלנו. אז יקומו כל הצדקנים ויגידו לך, אבל יכול להיות שיש אזרחים בלתי מעורבים בתוך הבית הזה. אז שלא יהיו בבתים האלה. כי אם זה אמא ישראלית אחת בוכה, או 1,000 אמהות פלסטיניות, אז מבחינתי 1,000 אמהות פלסטיניות. זה מה שהיה צריך לקרות. תראה עוד מה קורה. אותו חייל אמיץ, לוחם ימם, נועם רז, זיכרונו לברכה, השם ייקום דמו, נמצא בבית חולים, מטופל, משפחתו תורמת את איבריו, ומי מטופל במיטות לידו? טרוריסט ממשפחת זביידי, שבו הם נלחמו. זה בלתי אפשרי, די להיות צדקנים. בואו קודם כל נשרת את האינטרסים שלנו, לא את האינטרסים של יפי הנפש הבלתי, הבינלאומיים. זה כל טוב, מה שאני אומר. אני לא רוצה להיכנס לסוגיה של בית החולים ולאח של הצדיק הידוע, אדון זביידי. אני לא יודע אם יש אפשרות אחרת לפעול, ואני רוצה, כערה אישית, אם כבר אני יכול להתנאות בנו ובמעשינו זה, שמצד אחד אנחנו נלחמים כפי שצריך, ותכף נחזור לזה, ומצד שני, אם יש מחבל ומנובל, הוא הרי ירה בכוחות צהל, הזביידי האח הזה, אבל הוא פצוע, ואנחנו עושים את מה שמוטל עלינו לעשות מימים ימימה, ונמשיך כנראה גם בעתיד. לא, אני... לא, לא, לא מוטל עלינו. לא מוטל עלינו, אלעזר. אנחנו בחרנו בזה. יש להם בתי חולים משלהם. אם לא היה בתי חולים משלהם, והכל היה אחריותנו, אין בעיה. אבל יצאת משם, השארת את השלטון לידי פתח, עכשיו. אותו דבר ברצועת עזה. יש להם בתי חולים משלהם, שהם יטפלו בזה. תגיד לי, האם היא בן... מספיק להיות יותר צדקנים מהאפיפיור. זה כל מה שאני אומר. האם היא בן כפלי דבריך, אני יכול ללמוד, שבעצם היה שם סוג של מחדל. קטן, גדול, אינני יודע לשפוט זאת, אבל מחדל. אני לא אוהב לשפוט אירועים כאלה במושגים של מחדל. לא, לא. נעזוב את זה. כי אני חושב שמי שיצא לשם, יצא לשם מתוך הבנה שזה חלק ממלחמת הקיום שלנו, זה חלק ממלחמת העצמאות שלנו, זה חלק מהצורך לתת ביטחון לאזרחי מדינת ישראל. ואחרי שהכוח... כשעושים כל כך הרבה פעולות, כשעושים כל כך הרבה פעולות אל עזר, עושים לפעמים גם טעויות. מחדלים, וטעות טעויות. הייתה שמה? אני חושב... סביקה, וטעות הייתה שמה? אתן לך רק דוגמה קלה למה שנראה לי, אני לא מומחה צבאי כמוך, שהחיילים לא קיבלו חיפוי מספיק. אתה דיברת על כך שהם לא ירו טיל פנימה לתוך הבית, ואני רוצה להרחיב את זה ולשאול, האם היה להם מספיק חיפוי? האם היו מספיק כוחות שגם כן עמדו מאחוריהם? מתוך מה שאני יודע, מהמידע הגלוי שיצא החוצה, התשובה היא לא. היה צריך להיות שם עוד מימד אחד, מן האוויר משהו, כוח שיוכל להגיד מה קורה על הגגות, ומאיפה מתארגנים כוחות נוספים, ומאיפה נורית אש נוספת לתוך הזירה הזאת, כי בפועל אנחנו יודעים שרב נגד נועם רז, זיכרונו לברכה, מת בסופו של דבר מאש שנורתה ממקום אחר, לא מתוך האירוע עצמו, או מתוך הזירה הקטנה והסגורה הזאת, אלא ממקום אחר, ולכן אם היה לזה חיפוי, אם היינו יודעים מה קורה גם מצביב, במידע יותר מדויק, יכול להיות שהיינו מצליחים למנוע את זה. אבל זה בדיוק הרעיון. למה כל הזמן להיגרר? אנחנו הרי יודעים שזאת זירה חמה. אנחנו יודעים שאין שם יותר מדי חובבי ציון. אנחנו יודעים שיש שם מלא כאלה שרוצים לסלק אותנו מכאן. למה לחכות להתראה? בואו נלך לשם מראש. בואו נכניס לשם את הכוחות שיודעים לטפל בזה. בואו נפעיל את הלחץ אצלם בבית. לא ניתן ללחץ הזה להגיע לרחובותינו. והטרגדיה של טירן פארו, הנער הדרוזי שנרצח בג'נין לאחר שנחטף באכזריות מחדר טיפול נמרץ, מגיע הבוקר לסיומה, גופתו מוחזרת בה בשעה שבה אנחנו מקליטים את התוכנית הזאת לחיק משפחתו. מצד אחד יש את הגרסה השקרית כנראה של דובר צהל, שטוען שפארו נהרג בתאונה ושהחזרת הגופה הייתה כתוצאה ממאמצים של מערכת הביטחון, ומצד שני הקהילה הדרוזית, בני משפחתו של פארו, שטוענים שהוא היה חי כאשר נחטף על ידי חוליית חמאס, וכמובן הפעולות שבוצעו בניגוד לחוק על ידי בני הקהילה הדרוזית בירקה כדי להלך אימים ולייצר משוואה של עין תחת עין ולהביא להחזרה שלו. בנושא הזה אנחנו אומרים שלום לדוקטור ענן והבה, מרצה למדע המדינה מאוניברסיטת חיפה. שלום דוקטור והבה. שלום לכם.
אני רוצה לשאול אותך, קודם כל, בתור מי שמביט מהצד, מי שחוקר את התחום של מדע המדינה, אמנה חברתית, הרעיונות על שלטון החוק, אי אפשר להתעלם מהתחושה שההחלטה של חמאס בסופו של דבר להחזיר את הגופה נבעה מפעולות לא חוקיות שבוצעו במהלך הלילה בירקה. נזכיר, תושבי ירקה, בני העדה הדרוזית, חטפו פועלים פלסטינים שהגיעו מג'נין לעבוד שם, ושחררו אותם אחרי זמן קצר. איך אתה מרגיש עם התנהלות שכזו? כן, קודם כל אנחנו אומרים בוקר טוב מדלית אל קרמל, טירן פורו הוא בן דלית אל קרמל, אבל כמו שאתה אומר, העדה הדרוזית כמקשה אחת, כולה מגיבה בצורה מאוד מאוד מגובשת לאירוע הקשה הזה. אנחנו יודעים שמעת לעת, אנחנו בעבר ראינו כל מיני אירועים כאלה שמעידים על ערכים שהם קשה להבין אותם, ונורמות שלא קשורות לכל מרחב אנושי. המקרה הזה היה מזעזע. אנחנו יודעים, ברקע של כל האירוע הזה, יש איזה ניסיונות להבעיר את השטח ביהודה ושומרון, ולייצא פיגועים לתוך ישראל. בהחלט יש גורמים שמעוניינים בהסלמה הזאת. חמאס, איראן מבחוץ שמנסה ללבות את האש כאן, וכל זה מעמיד הן את הרשות הפלסטינית במבחן, שהיא נמצאת כרגע במקום מאוד לא טוב, וכמובן את רשויות הביטחון של מדינת ישראל. אז זהו, אז בהקשר המסוים הזה אנחנו מכירים את הנאמנות ארוכת השנים של העדה הדרוזית למדינת ישראל, להתגייסות המונית לצהל מקרב בני העדה הזו, ומצד שני, תמונה מאוד מאוד מביכה של צהל בלתי רלוונטי, לא מבחינה מבצעית, פעולות שטח שלא ננקטו כדי להביא לשחרור הגופה, לא מבחינה דיפלומטית, ואולי הכי חמור, גם מבחינה הסברתית, גם הבוקר הזה, דובר צהל ממשיך לדבוק בשקר, כאילו טירן נהרג בתאונה ולא נרצח על ידי המחבלים השפלים שרצחו אותו. איך זה מרגיש להיות בין העדה ולהתמודד מול התופעה הזו? כן, אז בואו נדייק את הדברים. אני מאמין קודם כל לגרסה הכי פשוטה והעדות המיידית שהייתה שם של האבא והמשפחה. אביו של טירן פירו, חוסה, אחד עם הדוד אדי, הם הגיעו מהר לבית החולים. אכן, התאונה הזאת הראה כאשר היו מעורבים בשני חבר'ה צעירים מדליה בצפון השומרון. בנם טירן, כאשר הוא הגיע לבית החולים, ג'נין, הוחלט על פינויו כי אם הצבו היה אכן קשה, אבל היה עדיין מונשם ומורדם, והוא היה מחובר למכשירים, והאבא העיד גם בכלי התקשורת, גם אתמול וגם היום בבוקר, שהוא ראה כאשר הם ניתקו אותו, החמושים שהגיעו לפתע פתאום, וכמובן התנהגו באופן ברוטלי לכולם שם, וחטפו את הגופה ונעלמו, עוד היה מחובר למכשירים. זאת האמת הפשוטה. האם הוא היה עם סיכויים כאלו או אחרים לשרוד את האירוע הזה, זה אלה שאלות טריפויות אחרות, אבל אנחנו מתייחסים למקרה, אנשי דליית אל קרמל, מתייחסים למקרה כאל מקרה של חטיפת אדם חולה במצב בחיים, והוא בעצם נהרג בעידן של המחבלים השפלים. טוב, אני רוצה לשאול, אחד הביקורות שעולות, נשלף מארכיון סרטון ישן של דובר צהל שקורא לערביי ישראל ומשתמע גם לדרוזים שיכולים היו להיכנס באין מפריע לשטח חיו לג'נין בתוכם, לערוך שם קניות ובכך לחזק את הכלכלה הפלסטינית. והנה אנחנו רואים שגם כאשר הדבר הזה קורה, בסופו של דבר מתרחשים אירועי טרור. גם כן, אני חייב לשאול, איך בתוך הקהילה הדרוזית מתייחסים לקריאה הזו של צהל לעשות קניות ולחזק את הכלכלה הפלסטינית? כן, אנחנו צריכים להבין, יש פה בזום אאוט, יש פה מבט רחב בכלל ברמה של האינטרס של הביטחון הלאומי של ישראל. יש פה אירוע של עימות ממושך. מעת לעת זה מגיע לאסקלציה קשה. אבל האינטרס המשותף, הן של הרשות הפלסטינית ובעיקר של מדינת ישראל, זה לשמר את מרקם החיים השוטפים באופן שזה מייצר אינטרסים שיש מה להילחם עליהם. יש מה לשמור אותם כדי לייצר יציבות, וביחד עם זאת לדאוג לצרכי הביטחון של מדינת ישראל, שמירה על חיי אדם, הנורמות, כן. ובעיקר הביטחון האישי של גם המתיישבים. שמע, זימנתי אותך היום לאולפן עקב עניין נורא שאני ראיתי. אני ראיתי לא עד הסוף,
לא רציתי לראות עד הסוף, איזה סרט סנף נקרא לזה, מחברון, ששם אתה רואה איך עשרות אנשים, אני לא ספרתי אותם, אבל קבוצה גדולה של אנשים, מכה וחובטת, בועטת והורגת, מוצאים להורג, ממש לינץ' ערבי בחברון שהוא הומו. ואמרו לי, אני לא רציתי להמשיך לצפות בזה, אמרו לי שאחר כך גם קורטים את ראשו לנוכח המצלמה. ואני שואל אותך, תגיד לי, מה זה? מה קורה שם? טוב, אנחנו במזרח התיכון, לא בנורווגיה ולא בשוויץ. מדובר בבחור, אחמד אבו מרייכה, פלסטיני מחברון, שמתגורר כבר כמה שנים בישראל. הוא גר בישראל, הוא בגר פה. כן, כן. הוא מתגורר בישראל, מדוע? הוא ברח מחברון בגלל נטיותיו, הוא הומו פשוט מהקהילה ההומואית, ידעו שהוא הומו, לכן הציקו לו, הרביצו לו, היכו אותו שם בחברון, ולכן הוא ברח. ישראל העניקה לו אישור שהיה מטעמים הומניטריים, ישראל הצליחה לשקם אותו, מצא עבודה בישראל, הגיש בקשה לקבלת ויזה להגר לקנדה, והוויזה אושרה, כלומר היה לו ויזה, עוד חודשיים היה אמור לנטוש את ישראל כי הוא פה היה זמני, אבל קרה משהו ששינה והרס את הכל. הצליחו בחברון, קרוב לוודאי משפחתו, מדובר, זה פשע על רקע חילול כבוד המשפחה, לא רק לנשים, הוא חילל את כבוד המשפחה, בהיותו הומו שהגיע לישראל וחי בישראל, הוא חילל את כבוד המשפחה. לערכתי, משפחתו פיתתה אותו, אנחנו לא יודעים איך הצליחו להביא אותו, יש כאלה שחטפו אותו, אבל אין ספק שהיה פה ניסיון מתוחכם, יכול להיות ש... קבעו אותו פגישה קרוב לחברון, ואז חטפו אותו לשם, הביאו אותו לעיר חברון, ומשם צילמו את הזוועה, היכו אותו, ערפו לו את הראש, ופשוט נהרג ככה, תוך דקות ספורות. להיות הומו, גם ברשות הפלסטינית, וגם בחלק ממדינות הערב, זה פשע. זה לא רק חטא, זה פשע, ויש גם חדיס הלכה בעל פה בקוראן, שצריך לזרוק אותם מקומה 7-8, ולרסק להם את הגולגולת. לכן, לא ריסקו לו את הגולגולת, הם רעפו את הראש. וזאת, זה מתחבר או מתקשר לגבי התמונות שראינו לפני 4-5 שנים, קצת יותר אולי, כאשר דאש רדפו אחרי הומואים, וזרקו אותם והרגו אותם. שמע, אתה מעורר בצמרמורת גם בגין המעשה עצמו, אבל כשחשפת בפנינו שהמשפחה פיתתה אותו, בסדר, אני מכיר את הנושא של חילול כבוד המשפחה גם לגבי נשים, פעם ראשונה שאני שומע את זה ביחס לגברים, אבל שהמשפחה, דם מדמה, בשר מבשרה, פיתו אותו לבוא בידיעה, ששם מוצאים אותו להורג, זה בלתי נתפס על השכל שבין המערב נקרא לזה כמוני כמוך. קשה להבין את זה, את גודל הזוועה. נכון, בגלל זה צריך לחשוב ערבית. בגלל זה אנחנו חיים איתם, אנחנו צריכים לדעת את האוכל שלהם, את המנטליות, היסטוריה, הכל. כל דבר אנחנו צריכים לדעת. טוב, אני רוצה לבסוף שאלה... שלא קשורה לעניין שהעליתי בפניך. לפני התוכנית אמרת לי משפט, אנחנו מדברים במזרח התיכון עם הפלסטינים שוודית, ואנחנו לא מבינים שהם לא מבינים שוודית. תגיד לי מה אמרת, מה פשר המשפט הזה? אנחנו מדברים שוודית עם הפלסטינים, עם המחבלים, אנחנו מתייחסים אליהם, מאמינים להם, וזה בכל מקום, אם זה במעבר, במעברים, אם זה כאשר אנחנו רוצים לתעמת איתם, ראינו את הפיגוע בחברון באריאל לפני שבועיים, כלומר נתנו לו אישור כניסה בין 18-19, הוא נכנס לתוך ישראל,
אנחנו יותר מדי נאיבים, אנחנו פתחנו להם בברקן אזור תעשייה כדי לעבוד, תמיד אנחנו חושבים לרווחתם, אנחנו חושבים שאם הם בסדר כלכלית, אז הם לא יעשו פיגועים. אוקיי. ופה נכשלנו, נכשלנו.